לי מידע על קצין בכיר במשטרה שמעורב בפעילות פלילית חמורה. איך אלירן חן קשר את עצמו לרצח גינשווילי? סיפק לנו את האנשיקים. הם הולכים לבצע מעצרים. אבל העסקה מבוטלת. איך בלצו אתם עד חרבאוי? לא, שב"כ מחזיקים אותו. הוא בן אדם שלהם. איתן זה אמנון מהשב"כ. הוא שלי, אני לוקח אותו. ושכולם מבינים שהעסקה הזאת שלכם מבוטלת עכשיו, כן? זה 50,000 שקל בשביל כל אחד מאיתנו. בשבילך זה כסף קטן, בשבילי זה לא. לייבו! העסקה הזאת מבוטלת. תגיד, יש מישהו שיכול להשלים את העסקה הזאת מול לייבו? במקומך? לייבו, מי זה? סמי סלימאן. יש לך את הכסף? החזרת ציוד. יש לזה שם והכל לדבר הזה. זה מבצע לכל דבר, ואתה חלק ממנו, אלדד. לא קלטת שעובדים עליך? יושב לי כאן קצין משטרה, מביא לי מכתב חתום על ידי פרקליטת המחוז שמאשר את המבצע. מה הוא הביא לך? תשאיר את זה בינינו בינתיים, אל תדברי על זה עם אף אחד. למה אם יצוף למעלה שפרקליטת המחוז מעורבת פה, זה יכול לסגור לנו את התיק? לי זה ממש ברור שעתליה משתפת פעולה באופן מלא עם ברק הראל. אני שכבתי עם מישהי. אתה ואני. נגמר. אני שם רגל בארץ, אני בן אדם מת. כמו רוסלן. רוסלן נהדר. אתה יודע טוב מאוד שהם חיסלו אותו. לייבו, אל תעשה. אלירן חן באוקראינה, ואסור שהוא יחזור משם. ובשביל שיטפלו בו שם, אני צריך לטפל במשהו פה. משהו שבשבילו אני צריך את העזרה שלך. תשאירו למוסקוביץ' $200,000 מחולט מהחשבון בנק שלו. את כל השאר לשחרר לאלתר. תגיד לי, מה הקטע, דודו? מה זה הדבר הזה עכשיו? החלטת לדאוג לעבריינים באוקראינה לפני הפרישה? אלירן, שאלה תגרון, אלירן, אתה תהיה בסדר. איך אתה? אני אהיה בסדר. תקשיבי, שים פוליגרף עכשיו לכל מי שהיה שותף סוד. נשים לאתר מדליף את המיקום של אלירן. צריך להגיד להם שסיפרתי גם לך, אז יכול להיות שזמנו אותך גם לבדיקה. אוקיי, נתמודד עם זה. לא סיפרת למישהו בטעות? למי נראה לך שאני אספר? לא יודע, ללימור, לדודו. לימור ודודו לא מדברים איתי להזכירך, ואני אחסוך לך את השאלה הבאה. גם לשאול לא סיפרתי. לא סיפרתי לאף אחד. מצטער. תדע שזה לא באשמתך, נכון? הוא לא מת בגללך. אני יודע. את נשארת? רק באתי להוריד את ארצ'י. שלחתי לך למייל רשימה של מגשרים, אז כשיהיה לך זמן תציץ ככה, תבחר משהו. מגשרים? נו, רק תבחר שם מישהו וזהו. אין בעיה. ותתקשר לילדים, הם דואגים בטירוף. איזי, מה אתה עושה פה? חשבתי שפדובה אמר לך לקחת קצת חופש. אני לא צריך חופש, אני רוצה להיות שם הלילה כשיוצאים את לייבו. שמעתי על אתי. מצטערת. אין, אני להצטער. זה כנראה צריך לקרות כבר מזמן. אתה יודע שאם אתה צריך לדבר עם מישהו על אלירן או כאלה, אז יש לנו למי להפנות אותך. את רוצה לשלוח אותי לפסיכולוג? לא, רק... עוברת עליך תקופה לא פשוטה. אני בסדר. תודה.
וזהו. ניסינו עוד לעשות לו החייאה, אבל הוא היה גמור. פרמדיקים הגיעו, קבעו מוות. המקומיים כמובן ישר הרחיקו אותנו משם. מח"ש עכשיו מחפשים מי הדליף את המיקום שלו. עושים פוליגרף לכולם. רונית מיינצר מרכזת את זה. נראה. אולי ימצאו משהו. הבנתי שמשטרת אוקראינה טוענים שכל האירוע הזה זה סכסוך בין עצורים. בולשיט. זה ברק הראל ותמיר שמעיה. אין מצב שלא. זיגדון, תמיר שמעיה זה יעד של ימ"ר מרכז. אני לא מכיר שום מודיעין שמצביע על קשר של תמיר שמעיה לדבר הזה. ברור. לאחים שמעיה יש חסינות אצלו, למה כל היחידה שלו בכיס של ברק הראל. טל. מה? הוא לא בוחש אצלך בימ"ר כאילו הוא בעל הבית? אולי בכלל גם אתה עובד בשבילו. לא לכבוד שלי לענות לך אפילו. תקלה שהוא בדיון פה היום, קחו בחשבון שכל מה שנאמר פה עובר ישירות לברק. טוב, טל, אני מבין שאת עברת חוויה טראומטית, אבל אני מבקש ממך להירגע. סוכן עצורים מעלק. אם נדמה לכם שמישהו קונה את הבולשיט הזה, אז אתם חיים כולכם בסרט. האמת שיש אינדיקציה בחומר למה שאת אומרת. עלינו על תקשורת בין כתובות IP שמשויכות לארגון של האחים שמעיה לבין שרתים באוקראינה שקשורים ליעד מודיעיני די בכיר של המשטרה. אדם בשם דימיטרי קוגן. הוא מבוקש בארץ על עבירות של הלבנת הון והונאה, יושב בקייב, מחובר שם חזק. זיגדון, אתה מכיר אותו, לא? מכיר, בטח מכיר. לא ידעתי על קשר שלו לאחים שמעיה. עזרא פלח ודימיטרי קוגן ישבו ביחד 2 בכלא שטה, לא ידעת? לא. אז דיברתי עם קובי מאוקראינה. אני מבין ממנו שהקוגן הזה הוא משמן חצי מהמשטרה שם באופן קבוע. אז הוא היה יכול בקלות לארגן חיסול כזה, וכנראה שהוא עשה את זה בשביל האחים שמעיה. השאלה היא רק מה הוא קיבל מהם בתמורה. נו, מעולה, אז למה אנחנו לא עובדים על זה? הוא אזרח אוקראיני, הוא מוגן שם על ידי הרשויות. הם לא מוכנים לשחרר לנו את הגופה של אלירן עד שאנחנו לא מודיעים להם באופן רשמי שהתיק מבחינתנו סגור. שומרים עליו חזק. שאנחנו לא נתמודדים משפחת שמעיה. טל, יכול לדבר איתך שנייה? אין לי על מה לדבר איתך. נראה לי שאת דווקא תרצי לשמוע את מה שיש לי להגיד לך. מה קורה? תקשיב מה יש לו לספר. איזי, רק שיהיה ברור, זה אוף דה רקורד, אוקיי? דיר באלק. נו, דבר כבר, נודניק. לפני יומיים דודו מזמן אותי פתאום אליו ללשכה. נותן לי הוראה לבטל חילוט של כמה מיליונים שהוצאנו לאיזה מישהו. אוקיי. זה לא קורה. אנחנו לא סתם מבטלים חילוטים. זה אחד מאמצעי הלחץ הכי טובים שיש לנו על אנשים, ופה מדובר במישהו שאנחנו מנסים לשבור כבר הרבה זמן. מישהו שמלבין כסף זר בכמויות. זו פעם ראשונה שדודו מבקש ממני משהו כזה. הוא לא נתן לך הסבר. קשקש משהו על בית משפט, אני יודע. עזוב, ערבב אותי. עכשיו, אני יושב פה בפגישה, מדברים על הרצח של העד שלכם, ויש חשד שהוא מעורב איזה עבריין מאוקראינה שהמחולט שלנו הוא הקוף שלו פה בארץ. הכסף שהוא מלבין זה כסף שלו. לאוקראיני הזה יש קשר לאחים שמעיה. אתה מבין? הביטול של החילוט זה תשלום על הרצח. דודו עובד בשביל ברק. זה רק תיאוריה, אוקיי? לא מעבר. אני צריך את זה בתצהיר. איזי, אמרנו אוף דה רקורד, אוקיי? באתי, נתתי לך מידע, זהו. אתה באת כי אתה יודע שברק בדרך למטה, ודודו יחד איתו. אני מבין שאתה רוצה תעודת ביטוח ליום שאחרי. אבל בשביל תעודת ביטוח אתה צריך לתת לנו יותר מהפורים האלה. מה אתה רוצה? שיתוף פעולה מלא. זיגדון, שווה לך. כולם יפלו, אתה היחיד שישאר עומד על הרגליים. בסדר. תנו לי לישון על זה. אחרי שהוא ישמע שעצרנו הלילה את לייבו, הוא יבוא אלינו כמו תתלה. עוד פעם אתה סופר את הכסף הזה? אסור שיהיו טעויות, אחי. זה החלק של ברק, חלק של גילי. יהיו מבסוטים יש. 50,000 שקל על כלום הוא לוקח. סתם שם לך רגליים. זה בסדר, אחי.
מה? לאן זה? הביתה. חלאס, מה, לא מגיע? הכי מגיע. צאו בזהירות. איזי, מה קורה אצלכם? לא, מחכים. אוקיי, מכלוף? הכל שקט. אנחנו אחרי הטרנזיט, כמה קטנות אצלכם? את לא מעשנת? לא. מה? הפסקת? כן. מה, בגללי? לא. החלטתי להשאיר את ההיריון. די. וואלה, יופי, שיהיה בשעה טובה. רגע, מה עם איתן? איתן לא יודע ולא ידע מזה. נראה לך שהוא רוצה את הילד הזה? אין בן אדם שלא רוצה את הילד שלו. טוב. זה לא לעניין, טל. טוב, אתה יודע מה זה? היה רעיון מה זה גרוע לספר לך? פשוט תשכח שאמרתי משהו? טל. נו, סליחה, טל, סליחה, לפעמים אני קצת דביל. קצת? מה שלא תחליט, אני אבוא בשבילך. פנה אליכם. אל תפנו אחריו לרחוב, שלא יחשוד בכם. ברור. יאללה, חברים, זה קורה. הם בפנים, הוא נותן לו את הכסף. יאללה, חבר'ה, הם יוצאים. פוגל, אתה בנקודה? אנחנו בנקודה. תמשיכו אחריהם וחכו לפעל שלי. קיבלנו. כן. אלדד, החבילה אצלי, אני בדרך אליך. קדימה, פעל, קחו אותו. רגע, עצור בצד. סע, אל תעצור, סע. רגע, עצור בצד מיד. שם טוב. קיר בעלה, כף מילה. ליבו, דומם את המנוע, בזהירות, לצאת מהרכב. בזהירות, בוא מפה. על הארץ, קם על הארץ. זיקים, שים לו זיק. הלאה, לייבו. בשמשור, אה? תזדהן, יא מנהל. קודם כל תפרידו ביניהם. מכלוף, תכניס אותו לרכב. תכניס אותו לרכב. הלו.
ברק, זה פרדי מהיומן. מח"ש פה. הם הגיעו עם צווים, עושים חיפושים, הופכים את כל התחנה. איפה? במשרד של הבילוש, בלוגר. יש להם אפילו צו למשרד שלך. אוקיי, אני מגיע. בסדר. תגיד לי, מה קורה פה? בסדר, אל תדאג. איזה בסדר? התקשרו אליי, אני כמעט חטפתי התקף לב. דודו, תירגע. אתה דפקת אותי, חתיכת בן זונה! דודו, אמרתי לך תירגע. אני שולט במצב. אתה תירגע, תסתום את הפה ותיתן לי לעבוד. אתה מבין? שאלתי אם הבנת. בסדר, אני הבנתי, ברק. אתה תקבל כל מה שהבטחתי לך, אל תדאג. אני מאוד מקווה שאתה יודע מה שאתה עושה. אני יודע. עכשיו זה המאני טיים, אז אל תתבלבל לי. נו? זה הדובי שסנדור נתן לשרון, עוד 100%. כן, בדיוק כמו שאלירן אמר. ברק, מה, עשו לך בלגן בבית? מה הולך פה? אל תדאג, יש לנו צווים, הכל מסודר. עצרנו את לייבור ואת שם טוב. על מה בדיוק? אתה יודע בדיוק על מה. אין לי מושג על מה אתה מדבר, איזה. וואלה, סתם איזה עסקת נשק בלתי חוקית, בקטנה. עסקת נשק? מה, אתם מדברים על מבצע החזר הציוד? מה, אתם עושים צחוק? זה מאושר לידי הפרקליטות. דברו עם הטלר בן משה. אל תדאג, אנחנו נדבר עם מי שצריך לדבר. אוקיי. אוקיי. איזה אישור מהפרקליטות הוא מדבר? אין לי מושג. חברים, בוקר טוב. חברים, שווה אליי, בואו שבו. תראו, אני בטוח שכולם פה כבר שמעו שלייבור ושם טוב נעצרו אתמול בלילה. התמונה עדיין לא ברורה, לא ידוע מה החשדות נגדם בדיוק, אבל אני בטוח שמדובר בטעות. ויסאם פה. ויסאם ישמש בינתיים כקצין הבילוש של התחנה. אוקיי? עכשיו תראו, אני יודע שהתקופה האחרונה הייתה לא פשוטה. אנחנו ספגנו כמה מכות קשות בתחנה. אלירן חן, זיכרונו לברכה. רוסלן. אנחנו עדיין לא יודעים בדיוק מה הסיפור של רוסלן. אוקיי? מה קרה לאלירן? מי רצח אותו? אלירן הסתבך שם עם עבריינים באומן. אני הבנתי מלאב שהתיק נסגר, והגופה שלו אמורה להגיע ארצה מחר בבוקר. הבנתי שמח"ש חוקרים אותך. עשו לך חיפוש בבית? הכל סתם דיבורים. באמת עשו חיפוש, זה חלק מהנוהל, אבל לא מצאו שום דבר. עובדה שאני עומד פה מולכם, לא? בואו, הכל בסדר. כן? אז איפה מלכה? חברים, שקט. אני מבקש עכשיו שקט! אתמול בלילה עשינו חיפושים. במשרד שלך, בלוקרים שלכם, בבתים שלכם. אתה וברק, חכמים, לא מצאנו כלום. אבל אתה יודע מה הרבה פחות חכם? שם טוב, חבר שלך. אצל שם טוב בלוקר מצאנו את הכסף הזה. ומצאנו גם 1.5 קילו קוק. מה הקטע? הוא עכשיו בלדר של אחים שמעיה. אז שם טוב הולך להיות מואשם לא רק בכל החרא שאתה מואשם בו, אלא גם בעבירות סמים. כמה זמן אתה חושב שייקח לו לשבת פה בחדר ולהישבר, לפתוח לנו על רוסלן? עוד לא דיברנו איתו. אני נותן לך הזדמנות ראשונה לשתף איתנו פעולה, לפני שהוא מתהפך עליך, ואנחנו מוסיפים גם את הרצח של רוסלן לאישומים שלך. גרי, מה אתה עושה פה? התכוונתי לעלות לירושלים, לעדכן אותך יותר מאוחר. בואי שבי.
מה? תגידי, רונית, את העברת חומרי חקירה מהתיק של ברק הראל לעתליה בן משה? למה אתה שואל? פשוט תעני לי. כן, לא, יכול להיות שהתקנתי אותה, זאת אומרת, ברמה הקולגיאלית. למה? במה בדיוק התקנת אותה? דיברנו על התיק. אנחנו מיודדות. את התקנת אותה שאלירן חן באוקראינה? מה כל השאלות האלה? עתליה משתפת פעולה עם ברק הראל. היא הפעילה אותך, הוציאה ממך מידע מעוד אנשים במערכת והעבירה הכל אליו. מאיפה אתה יודע? הגיע אליי מידע. עשינו לה בירור אצל היועמ"ש, היא הודתה בכל. היא יוצאה לחופשה והיא תודיע עד סוף השבוע על פרישה מסיבות אישיות. את מבינה מה את עשית? אז אני יודע, פרקליט המדינה יודע, היועמ"ש יודע, ועכשיו את יודעת. ואין שום סיבה להגדיל את הקבוצה הזאת של אנשים שיודעים על הדבר הזה. זה ברור? עכשיו אנחנו צריכים לדבר על מה הלאה. איזי, בואו רגע, רוצים לדבר איתכם. גיאלי, מה יש? אנחנו משחררים אותם. מה? מה שאתה שומע. התיק הזה סגור והצח"מ מפוזר באופן מיידי. אתם כולכם חוזרים למשימות הרגילות שלכם. טל, את חוזרת ללהב. רגע, מה קורה פה? פרקליט המדינה לא רואה איך התיק הזה מפשיל לכדי כתבי אישום בנקודת הזמן הזו. איך לא? תפסנו אותו מלחם, על מה אתה מדבר, גרי? מסתבר, אחרי בירור שנעשה, שעסקת הנשק הזו אושרה על ידי כל הגורמים המתאימים. אני רוצה להגיד לכם שעשיתם עבודה מדהימה, והיה לי לכבוד לעמוד בראש הצח"מ הזה. אבל זהו, אני מצטערת. רגע. תוריד את היד, איזי. רגע, מה נראה לך שאת הולכת ככה? מה קרה לה? מי דרכנו על האצבעות, אה? רגע, את סיפרתם על עתליה? אני לא מאמין, מה אמרתי לך? נראה לך שזה קשור? ברור שזה קשור! זה בגלל עתליה, זה הסיפור. צופפים שורות בפרקליטות. רגע, על מה אתה מדבר, איזי? תקשיבו לי טוב. אני על הזין שלי, אין לי מה להפסיד. אם אתם הולכים לטייח את החרא הזה, אני הולך לתקשורת, אני מפוצץ את הכל. על ברק, על דודו, על עתליה, על פרקליט המדינה. עליך, עליי! תירגע ב... עליי רגע! אני הרסתי את החיים שלי בגלל התיק הזה בגללכם! אתה אל תפיל את זה עלינו. אף אחד לא הכריח אותך להישאר. אתה נשארת כי רצית לדעת האמת על חברים שלך. הנה, אתה יודע את האמת. אני מציע לך לא לעשות שטויות, איזי. למה, מה תעשה? תנסה לפוצץ את זה בתקשורת. נראה איזה עיתונאי יזרום איתך מול כל צמרת המשטרה והפרקליטות. יזרקו אותך מכל המדרגות. המקסימום שתוכל לעשות זה לכתוב פוסט בפייסבוק וגם אותו יורידו לך. אתה לא רוצה ללכת איתנו ראש בראש. איזי. להצביע אותי יד. ברנס, לך תשחרר את ליבו. אני צריך לדבר איתך.
אז מה אתה רוצה ממני, איזי? שמעת על ברק. אני רוצה שתעזור לי לשמור את התיק הזה פתוח. למה סגרו אותו בכלל? למה? התקרבנו למי שאסור להתקרב. ואיזה אינטרס יש לי לעזור לך עם הצרה הזו? כי אני לא הולך לוותר. זה יתפוצץ וזה יקרה בקדנציה שלך. קדנציה שלי. כן, ותאמין לי שאתה לא רוצה להיות המפכ"ל שיצטרך להתמודד עם האסון הזה. אין קדנציה, איזי, אני לא הולך להיות מפכ"ל. מה? מה שאתה שומע, אתמול בערב כבוד השר יהודה כרמל קרא לי לשיחה, הודיע לי רשמית שהוא לא הולך להמליץ עליה לתפקיד. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני לא הולך להיות מפכ"ל. אגב, אתה יודע מה הסיבה הרשמית? הסיפור של ניר עם הבן של הרוסיה שלך. זה לא טוב שיש לי סיפור כזה תדמיתית. תדמיתית זה יכולה להיות בעיה, ככה אומר לי הבן זונה הזה. מי הולך להיות המפכ"ל? דודו. דודו? איך זה? איך זה? לכבוד השר יהודה כרמל יש פריימריז במפלגה. עד עכשיו המצב שלו די גרוע. פתאום אחד קבלני הקולות הכי גדולים החליט לשים עליו את כל הקופה ומריץ אותו עד הסוף. נחש מי זה? מאיר שמר. ובאורח פלא, אני בחוץ, ודודו הזין בפנים. פריימריז תמורת מפכ"לות. תקשיב, אני יודע מה דודו אני עשה בשבילם. יש לי אפילו עד. בוא איתי בחזית אחת לגרי, לפרקליט המדינה. הם לא יכולו להתעלם מדבר כזה. לא, לא. מינימום הם יזמנו אותו על פוליגרף. אני לא נכנס לזה. על מה אתה מדבר? הם דפקו אותך בענק. בוא נפוצץ את זה, אתה קולט מה הולך פה? אני קולט, אתה קולט? ראית מה הם עשו שם באומן? אתה צריך דבר כזה בחיים שלך עכשיו? אנחנו נשמור עליך. תשמרו עליי. אתה יודע מי נתן לי את התמונות שלך ושל טניה לוין? רונית מיינצר. אז אתם תשמרו עליי. תכניס לראש שלך. הם ניצחו. אנחנו הפסדנו. פיניטו לקומנדיה. טוב, תשמעי, כמות הקומפלימנטים שאני מקבל עלייך מגרי היא חסרת תקדים. הרווחת לנו הרבה נקודות במח"ש. עשית שירות ליחידה הזאת. אני לא צוחק. תודה. אני מבין שברק יוצא נקי מכל הסיפור. נקי הוא לא, אבל אתם יודעים איך זה פוליטיקה. טוב, מה שזה לא יהיה, את שיחקת אותה בענק, באמת. עכשיו רק צריך לדבר על החזרה שלך לכאן. אז זהו, לפני שאנחנו מדברים על זה, אני רציתי להודיע לכם, אני בהיריון. אני יודעת שבדרך כלל לא מודיעים לפני הסקירה העורפית, אבל קראתי באינטרנט שכדאי להודיע למעסיק בשלב כמה שיותר מוקדם. לא, לא, בטח. טוב שהודעת לנו. אני מאוד שמח לשמוע. תודה. שיהיה בשעה טובה. כל עזרה שאנחנו נוכל להציע, בשמחה רק תבקשי. ברוכה השבה. תודה. לשאול אותך משהו. אני אבא של הילד הזה? לא. אפשר לשאול מי כן האבא? הוא בתמונה? אני לא כל כך מבינה למה זה עניין שלך, איתן. לא, סתם, אני... לא חשוב. שיהיה בשעה טובה. גרי? אני מאוד ממהר, אימא. אני לא באתי אליך עם המידע על עתליה בשביל שתסגרו את התיק. מה חשבת שיקרה? כאלה חשדות נגד פרקליטת מחוז?
נשמע לך רעיון טוב להתחיל לפתוח עכשיו מחדש את כל התיקים של עתליה? רוצחים, אנסים. לפעמים מערכת צריכה לדעת להתגמש. אז פשוט מאתרגים אותה. לא מאתרגים אף אחד, הוחלט שהיא לא תמשיך בתפקיד שלה. וזהו? כן, זהו. מה עוד? מי מחליף אותה? את עתליה, הסגן הבכיר שלה יהיה ממלא מקום בינתיים, יהיה מכרז פנימי בפרקליטות, ואז המינוי שלה יהפוך לקבוע. אני הולכת להגיש מועמדות למכרז הזה. אם אתה ופרקליט המדינה רוצים שאני אסתום את הפה, תדאגו שאני אזכה בו. איך תהיה פרקליטת מחוז? איך? אין לך את הוותק הדרוש. לא עשית תפקיד של סגן, יש ועדת איתור, זה לא הולך ככה. כשחשוב לכם למנות מישהו זה קורה. אז שהמערכת תתגמש קצת. דרמה במשטרת ישראל. כן, נכון מאוד, אילנה, אני יכול לספר לכם הערב, כי השר לביטחון הפנים יהודה כרמל החליט להמליץ על ניצב דודו עיני, מפקד מחוז המרכז, לתפקיד מפכ"ל המשטרה. הדבר הזה מפתיע במיוחד, משום שבחודשים האחרונים, השם שככה הסתובב לו במסגרות המשטרה והמשרד לביטחון הפנים, הוא דווקא של ניצב שאול כץ, סגן המפכ"ל. הלו. אתה רואה את זה? כן. תקשיב, חפרתי קצת ברשת. אתה לא מאמין מה מצאתי. יש היום הרמת כוסית של חברי מרכז עם השר יהודה כרמל, ובנוכחות מפקד מחוז מרכז דודו עיני. מתחיל עוד חצי שעה, רוצה לנחש איפה זה קורה? איפה? בבית של מאיר שמר. מהמקפצה, לא להאמין. גבירותיי ורבותיי, תודה שבאתם. אהלן, מה העניינים דוד? שמח שבאת. מוריי ורבותיי, הרשו לי להציג בפניכם את חברי היקר, כבוד השר לביטחון פנים, מר יהודה כרמל. תודה רבה. ערב טוב. תמיד תענוג גדול להיות בבית של מאיר, שהוא אח יקר ושותף לדרך. אני מסתובב הרבה בארץ, ותנו לי להגיד לכם דבר אחד. תענוג לראות שהתנועה שלנו חיה ותוססת ובועטת. כל הכבוד, באמת. תודה רבה. אחד הדברים שאני אוהב בתפקיד שלי זאת את האפשרות והזכות לעבוד עם האנשים המצוינים של משטרת ישראל. כמו למשל, עם מפקד המחוז שלכם, ניצב דודו עיני, שמי שהספיק לראות חדשות הערב כבר הבין שהוא הולך להיות המפכ"ל הבא של משטרת ישראל. אתה רוצה להגיד כמה מילים, דודו? כן, דודו, תגיד כמה מילים, ספר לכולם פה איך תפרת לעצמך את המפכ"לות. הלו, אדוני, אני מבקש לא להפריע פה, מה זה? מה קרה? מה, אתם מתביישים טוב מאוד, לפחות זה. חברים, תתעלמו מרעשי הרקע. לך תזדיין. אתה לא הולך בטוב? שלא תעיז לגעת בי. זול, תזיז את הידיים שלך, אני אומר לך, חתיכת מושחתים. אני לא אוותר לכם, אני הולך איתכם עד הסוף. חברים, שימו לב, חברים, תתעלמו מהאיש הזה. רוצה קפה? לא, תודה. חתיכת הצגה דפקת אצל מאיר. מה חשבת, שנפלט החרא הזה? כמו שאתה אוהב. שמעתי שעדי עזבה אותך. שכבת עם מישהי. אתה איזי. יכול להיות. תראה מה זה. אתה חושב שאתה מכיר מישהו? ידעת שברגע שנעלה על הקשר שלך לעתליה, זה הסוף של התיק הזה, אה? מערכת דבר ראשון שומרת על עצמה. לא משנה באיזה מחיר. תגיד, כמה גופות השארת אחריך, אה? אלירן, אוסלן, שרון צור, מי עוד? בטוח יש עוד. איזי. טלי חסון יודעת מה עשית לאחות שלה? יודעת מה עשית לאמא של הילד שלך? קשה להאמין, לא היית שותקת על זה, ולא משנה בכמה כסף אתה מורח אותה. ומה הקטע בכלל של השרון הזאת? מה, הזכירה את אמא שלך או משהו?
זונה! תעזור לי, אמני, אה? בסדר? כן, אתה מרביץ כמו כוסית. בגלל זה עוד חדם. לא יודע מה קרה לך, תאמין לי. לא קרה לי כלום. כלום. אתה ידעת מי אני מההתחלה, מאיפה אני מגיע. רק נפגשנו בהתחלה בקפה בהרצליה, כשגייסת אותי. אתה מסתכל עליי כאילו זכית בלוטו. מה זה קשור? קשור, אתה שלחת אותי להתערבב בשבילך עם עבריינים, כי ידעת שאני אצליח. שאני משלהם, אז אל תשחק לי אותה עכשיו. אז עכשיו כאילו אני אשם בכל זה. לא, אף אחד לא אשם. אתה לא מבין, איזי. זה מי שאני. אני לא רציתי שתיפגע. אני אוהב אותך, באמת. החברות הזאת שלנו, הקשר הזה, זה תמיד היה 100% מבחינתי. בגלל זה אני רוצה שתקשיב טוב טוב למה שאני אומר לך עכשיו, איזי. אם אתה תמשיך לחפור בסיפור הזה, אתה תיפגע, אני לא יכול להמשיך להגן עליך. אתה מגן עליי? כן, איזי, כן, אני מגן עליך. יקרו דברים רעים, ולא רק לך. לאתי, לילדים, לכל מי שככה בעולם הזה. אני לא יכול לעצור את זה. אתה רציני איתי? אתה מאיים על הילדים שלי? אני לא מאיים, אני לא רוצה שזה יקרה. אתה לא מבין, זה כבר לא תלוי בי, זה תלוי בך. די, באמא שלך, די. צא לפנסיה, תשית יאכטות, תשחרר את הסיפור הזה. סיגריה עולה? איזי! מה זה? מה קרה? לא, שום דבר. זה נגמר. מה זאת אומרת נגמר? נגמר. אתה גזלה? טל, יחבל. מה קרה פה? הצינור התפוצץ. החבר'ה מהמושב באו לחפור פה, מצאו גופה. המז"פ אומרים שהיא כבר כמה חודשים פה. והפתולוג בדרך. הבנתי שיש לכם זיהוי ראשוני? כן, הארנק היה לידו. הלו. מה קורה, נשמה? את יולדת? לא, איזי, יש עוד זמן. מזל. כן, בדיוק כמו שהתייחת למזול עכשיו. זה רק בעוד כמה ימים. איזי, מצאתי את רוסלן. איפה? קבור באיזה שדה עם כדור בראש. נראה לי הולך להיות בלגן. אתה שם? כן, אני פה.